אוקיי, בואו נעשה איזושהי השוואה קטנה בין שתי גזי פלפל. אחד שאני מחזיק ביד שמאל שלי, כן? זה נקרא סברה רד, והשני הוא שהישראלי, חברה אמריקאית לסברה רד, והשני נקרא דיפנס, שתיהם ניתן להשיג בחנויות כאן בארץ וגם באינטרנט, והמחיר הוא בערך 50 שקלים או 60 שקלים לכל בקבוק. לפי מה שאמרו לי בחנות הם צריכים להיות אותו דבר, אבל בכל זאת החלטתי לעשות את ההשוואה הזאת, ובאמת התוצאות הן שהן לא אותו דבר. תכף תראו בהמשך, אני כרגע עוצר את הוידאו מתי שאני צריך להרחיב קצת בדיבור, אז בואו נמשיך לראות. אז כאמור יש לי שתי הבקבוקים, בואו נצלוק קודם כל את הדיפנס. אני מכניס אותו, מחזיק אותו ביד, ומה שאני עושה זה שם את הנצרה במצב הרגיל שלה, ואני פשוט מרים את היד ומנסה לראות. עכשיו שימו לב שעשיתי את זה בצורה טבעית, אבל זה לא יצא לי טוב. בכוונה עוד פעם יעצור את הוידאו רגע. ומה שאני אומר זה שזה לא שאני ניסיתי להיחשל או משהו כזה, פשוט בצורה טבעית הרמתי את את המיכל ורציתי להשפריץ את הגז, אבל זה לא הסתדר לי טוב, לא הצלחתי למצוא את הדרך להעביר אותו, הוא נתקע לי קצת. לא טוב, לא טוב. בפעם השנייה כן הצלחתי, ובואו נראה אותה עכשיו, אוקיי? הנה, שוב, אני מרים את היד ורוחץ ויורה. שימו לב שהשפריץ הוא די קטן, הוא לא בצבע, ואני מריח אותו בערך בטווח של משהו כמו השפריץ עצמו, בערך משהו כמו 30-40 סנטימטר גג, אוקיי? בערך. בואו נמשיך הלאה. נעשה את אותו דבר, את אותה השוואה עכשיו. עכשיו אנחנו עושים את זה עם הסברה רד, אוקיי? אוקיי, שימו לב איזה שפריץ גדול, רציני, לדעתי לפחות 80 סנטימטר, אולי אפילו מטר, הרבה יותר טוב מאשר השפריצר השני, הגז פלפל השני של דיפנס הישראלי. אני גם עוד אמר שיש הבדל גדול מבחינתי, ולכן החזרתי בסוף את הדיפנס והחלפתי אותו בסברה רד. גם בתחושה של המגע של הפלסטיק, שהוא הרבה יותר נראה עמיד ואיכותי יותר, וגם באיך שהסטורם והגז והנצרה והלחיצה עצמה הרבה יותר טובים בסברה רד. זו ההמלצה שלי, זו התוצאות שלי. אני הייתי ממליץ לכם שאם יש לכם אפשרות לקנות את שתיהם, ושתיהם עולים את אותו מחיר, או אפילו הסברה רד עולה קצת יותר, הייתי ממליץ לכם לקחת את הסברה רד. זהו, תודה על הצפייה, ונתראה בווידאו הבא.